שלום חברים, כאן שחר מערוץ לוניץ' מג'יק. בתור התחלה רציתי להגיד מה בעצם הדברים שיהיו בערוץ. דבר ראשון, מה שבעצם יהיה בערוץ זה גיימפליי שלי משחק בלונס סיטי באטל. לפעמים סרטונים קצת בהתחלה שאני מדבר, ואחר כך גיימפליי שלי כאילו קצת מהיר יותר מרגיל עם מוזיקה, ולפעמים יהיה סרטונים שבכלל אני מדבר, משחק תוך כדי, מסביר מה אני עושה, כל מיני דברים כאלה. דבר שני שרציתי לדבר עליו זה בעצם אני בערך משחק איזה שנה בערך בבלונס. לפני בערך חצי שנה התחלתי לשחק רציני, התחלתי להבין את המשחק, התחלתי לראות יוטיוברים באמת שמבינים איך משחקים, ככה גם אני למדתי, ככה אני צריך שאתם תלמדו, אם אתם יודעים לשחק או לא יודעים כאילו. כן, זה בעצם מה שרציתי להגיד. קצב העלה שלי זה כנראה בטוח יהיה סרטון בשבוע, אני באמת אנסה לעשות את זה. אני גם אנסה לעשות את זה לפחות 2-3 סרטונים בשבוע, אבל אני יודע שיהיה סרטון בשבוע. וכן, זה בערך מה תראו בלונס משחקים, תראו בעצם בארינה יש ארינה כמו שאתם רואים, כמו שאתם יודעים כנראה, ויש על 2,000 עד 2,000, 25, 10,000, כמה שיש. אני אשחק תמיד על הכי גבוה, יש לי באמת 40,000, אני יכול לשחק על זה, זה בעצם יהיה תמיד ברמה גבוהה של משחק. וכן, אני מקווה שתהנו, ויאללה ביי, נתראה בסרטון הבא. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we live.